מחיאות כפיים. וככה אנחנו מתיישבים בקצוות המחצלת, יוצרים מעגל גדול. שלום לכם חברים, בוקר טוב לאפרת. אנחנו מתיישבים בקצוות המחצלת ויוצרים מעגל גדול. וזה הזמן לומר בוקר נפלא ונטפס תמיד אל מקורות האור שבחיינו, שתמיד כמו העצים נדע להסתכל רק אל המקום הטוב, אבל שלא נשכח לדאוג שהשורשים שלנו יישארו נטועים איתן באדמה המזינה אותם, שנדע להתכופף בעדינות אל מול הרוח הנושבת. גם אנחנו בבית ספר, לפעמים כשמשהו קשה אנחנו צריכים לדעת איך להתכופף ולזרום ביחד, שנדע לקבל את כל מה שהגורל שולח לנו מבלי לאבד תקווה או להתייאש. וגם אצלנו בבית ספר תמיד המסר הוא לקום ולהתמודד, שנהפוך לחזקים יותר וחכמים יותר ככל שהתווספו טבעות לגזעים שלנו. מי שלא יודע, ככל שיש בגזע העץ יותר טבעות, ככה זה מראה על השנים שהוא חי. אז גם שאנחנו נהפוך לחזקים יותר וחכמים יותר, ככל שהתווספו שנות ניסיון, ושנדע לחיות בהרמוניה עם כל הסובבים אותנו. אני מאחלת לכולנו יום מקסים, יום שמח, יום של שיתוף פעולה, יום של משפחה, יום של הורים וילדים. ורבותיי ההורים, באתם לעבוד היום ואנחנו מחכים לכם, אז שלכולנו יהיה יום מקסים ותודה רבה. מצוין חברים. יש כיתה שמככבת? מעניין, מעניין מאוד, מעניין מאוד. אם הוא הכל אפשר. יש חברים, יש לנו 30 דקות להחליט מי הכיתה. תרימו את הידיים. איזה זמן היה לכם, איזה כיף. אמירם, רק המשפחה שלך. עובדת יפה מאוד. כל הכבוד. כיתה ו'. יפה, אתם יפה. ד' יפה, ילדי הגנים מוכנים כבר, כל הכבוד לילדי הגנים. אז בשריקה שלי, מה שתצטרכו לעשות זה להוביל את הכדור במסלול הארוך ועל פי הירוק כמה שיותר פעמים בזמן שאני אתן לכם. כולם מוכנים? 3, 4 ותהיו לדרך. איפה הוא?
שעוזרים גם מוסיפים נקודות. כל הכבוד לילדי גן כיפיות כפיים, 500 נקודות. תרשום בבקשה לכיתה ב'. יפה מאוד. עכשיו כולם נשארים עם הצינור. 3, 4. מתחילים עם הכדור. מוסיפים 100 נקודות לעצמם על הסדר שלהם. כיתה ד' מוסיפים גם 100 נקודות על הסדר שהם עובדים. שיתוף פעולה ילדי גנים, 150 נקודות לילדי גן רקפת. כל הכבוד. את הכדור ונשארים במקום. 10, 9, 8, 7. כל הכבוד ל-1, כל הכבוד. תני להפיל את הכדור, אנחנו מסתכלים עליכם. יפה, א'1, א'3, עובדים יפה מאוד. שימו לב, אנחנו הולכים טיפה להקשות את העניינים. נעשה פעם אחת לקראת כף אחת, ופעם אחת 3. כל הכבוד, מוכנים כבר. שימו לב, אני רוצה שאתם תישארו בקצב הזה, לא תשנו אותו, לא תמהירות, נשאר ככה ואני אנסה לבלבל אתכם, אוקיי? אתם נשארים בקצב כל הזמן הזה, מסתכלים אחד על השני ואני מנסה לבלבל אתכם, אוקיי? כל הכבוד לכם,
וכולם איתי ביחד. מכה אחת על התוף, הכי חלש. חלש חלש.